שלום לכולם. אדם צריך מרחב, הוא צריך אוויר. הקדוש ברוך הוא ברא חלל, חלל פנוי, ובתוך החלל הזה אדם מתקרב ומתרחק. כל דבר שהוא סופג מבחוץ הוא רוצה אותו וגם קצת דוחה אותו. זה נקרא, אפשר לקרוא לזה, לתנועה הזאת של רצו ושוב, אהבה ויראה. אדם רוצה לקבל, אל תחנוק אותו. תן לו את המקום, תן לו את האוויר, תן לו את המרחב. ככה העולם ברא, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. בצורה של התקרבות והתרחקות, קדימה ואחורה, אהבה ויראה. ואנחנו נקרא לזה חלל פנוי, אוויר. ראשי תיבות של אהבה ויראה זה אוויר. תן לנשום. הכוונה, תן לקבל, תן גם קצת להרחיק. אבל באמת, כל המתח הזה של אהבה ויראה, הוא נובע מזה שבפנים, באיזה מקום מאוד פנימי, אנחנו טוטליים, אנחנו קשורים לגמרי. ואז החיבור של אהבה ויראה ביחד יוצר את המילה אור. באמת, האור הוא טוטלי. רק יש איזו החשכה כדי שנוכל לספוג אותו רצו ושוב לאט לאט. ככה זה ביחסים בבני אדם, ביחס שלנו עם המציאות. אהבה ויראה זה אוויר, קירוב ריחוק, אבל בטוטליות בפנים הכל אור, הכל מחובר. האור, כתוב שמסבירים במדע שכל דבר שנע במהירות האור אין לו מסה, אין לו כבר נפח. כי הוא נמצא פה ושם כמעט באותו זמן. זה כביכול אותו דבר כמעט. זה רצו ושוב כל כך מהר שהוא נמצא פה ושם באותו זמן. זה האור. זה כבר הרצו ושוב, הריקוד הזה, החיבור של קדימה ואחורה, של קירוב ותחייה, הוא כמעט מתבטל. זה נקרא, אם תרצו, שעשוע. שעשוע זה סוג של רצו ושוב. זה דבר שהוא לא בפני עצמו. כתוב לולי תורתך שעשועי. אנחנו צריכים לגעת בתורה, בצורה הפנימית שלה. יש הלכה, שזה איך אני מממש, ויש את הפרדס. יש ביטוי שנקרא לטייל בפרדס. לטייל בפרדס הכוונה ללכת רצו ושוב, הלוך ושוב, כביכול לא מטרה, כי הכל אחד. הכל זה אותו עניין. בפרשה כתוב, ותלכתי בתוככם, בתור שכר, רש"י מסביר, אטייל עמכם בגן עדן. כלומר, הרצו ושוב הזה שהכל נהיה אחד, אז הטיול לא בשביל משהו אחר, כי כבר אין משהו אחר. ונרחיב על זה אולי טיפה בהמשך בשיעורון השני לגבי הפרשה. רבי שמעון בר יוחאי, הוא לוקח את הכל. כשיש כל, יש פער בין מה שרואים למה ששומעים מבפנים. והחוכמה היא לחבר את הקול הפנימי שלנו למה שאנחנו רואים בחוץ. רבי שמעון בר יוחאי, יש לנו שמיעה, שמעון, וההילולה שלו היא בחודש אייר שמופיע בטור תפיות, שהחודש, השבט של חודש אייר זה שבט שמעון, אבל הוא מחבר, הוא בעל תורת הסוד, שזה טיול בפרדס, והוא מחבר את השמיעה ואת האור, את הראייה ואת השמיעה, שיהיו מחוברים זה לזה. ולכן השמיעה זה שמעון והאור זה הזוהר, לכן בזוהר הביטוי הוא תחזי, בואו ראה, לעומת הבבלי זה תשמע, לעומת בירושלמי זה תחזי גם כן. כלומר, הפער בין השמיעה לראייה מצטמצם או כמעט לא קיים. החזון שנשמע ומה שנראה, אז נהיה אותו דבר. כן? החזון נשמע. וזה מקדם אותנו בסופו של דבר לרואים את הקולות. הקול הוא אחדות אחת. וזה נינו של רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי. שמיעה וראייה ואור. האהבה והיראה הם תוצאה של ריחוק וקירוב, אבל באיזשהו שלב, באיזשהו מקום, הכל מתחבר.
הכל רוקד ריקוד מאוד מאוד מהיר, וכשהכל רוקד ריקוד מהיר, מחול של הצדיקים לעתיד לבוא, אז הכל נהיה אחד. הכל נהיה שעשוע אחד גדול של רצו ושוב, שאנחנו לא רואים את הרצו ושוב, הכל נהיה כבר אור, זה כל כך מהר, כמו אלקטרון, שכל כך מהר שהכל נהיה אחד. אז היום כשאנחנו נהיים מסביב למדורה, התכונה של האור זה לחבר הכל. כשאנחנו לא מבינים סוגיה או איזה עניין או איזה סיטואציה, ופתאום כשמישהו מראה לנו את הרעיון המרכזי, הוא שופך אור, ופתאום אנחנו מביאים את כל מה שבהתחלה רק ראינו סימנים ולא הבנו אותם. זה מחבר הכל. האור הוא עומד מאחורי האוויר. הוא עומד מאחורי האהבה ויראה. תמיד צריך לדעת, גם בהתנהלות שלנו בחיי היומיום, בבני זוג שלנו, עם כל מה שאנחנו עושים, יש אור גדול שמחכה מאחורה. אהבה ויראה רק מבטאים את האור הגדול. עד כאן משהו מאוד קצר לכבוד ל"ג בעומר, שהל"ג בעומר זה ל"ג, זה גילוי, זה מגלה, פותח את האור. סוף סוף יש גילוי של משהו, גילוי, גילוי של אור. מסירים את מה שהיה חשוך. היום זה הילולה של רבי שמעון, זה אחת הסיבות שהוא גילה את הסודות שסודות, כן? ועל פיו יש לנו את ספר הזוהר, האור. ויהי רצון שנזכה מתוך האהבה והיראה, הרצון והשוב שלנו, הקירוב והריחוק שלנו כל חיינו, להביע את האור שעומד מאחוריהם. אז שיהיה לכם יום מלא אור.